גלעד בנועם ואביב השליט, אח של הדס ויואל, שגר במצפה הילה. תעודת הזהות שלי 3970-29. האות החיים הזה, זה התקבל ב-2009, זה לא בתקופתי, זה בתקופתו של חגי הדס, ובעצם הייתה עסקה קטנה שסימן חיים תמורת שחרור כמה אסירות, והנחת עבודה הייתה שהוא חי, וכל המסע ומתן היה על בסיס שהוא חי. גם ההסכם היה שאם אני ברגע האחרון של החילופים מסתבר שהוא לא חי, ההסכם בטל. אני קורא בעיתון במטרה למצוא מידע לגביי, ומקווה למצוא מידע כלשהו שיבשר לי על שחרורי ועל חזרתי הביתה בקרוב. וניסינו דרך הקלטת הזאת להתרשם ממצבו הפיזי, ממצבו המנטלי, והתרשמנו שהוא חיוור מאוד, חולה מאוד, והוא נראה לא טוב. הדבר המעניין שקרה, שבקלטת ששידרו, הוא ניסה להעביר מסר שמנטלית הוא בסדר. ואיך הוא עשה את זה? הוא הקליט את התאריך. היום הוא יום שני, 14.9.2009. והיה שם את השורה 14 בספטמבר. הוא אומר, אז אני הדגשתי, זה 14 בספטמבר ולא 14. שתבינו, אם אני כבר מקפיד על זכר ונקבה בסיטואציה כזאת, סימן שהראש עובד טוב. היום יום שני, 14.9. כפי שאתם רואים, אני מחזיק בידי את העיתון פלסטין של היום. תראו כמה שהוא רזה. כמה שהוא רזה. זה היה דבר ש... וזה שנתיים, אחרי זה יהיה עוד שנתיים בשבי. אחרי זה. זה לא כשל מודיעיני נורא, שחמש שנים אין לנו מושג איפה... אי אפשר לטשטש. המודיעין פה לא הצליח. כלומר, במשך חמש שנים אתה לא יודע איפה הוא מוחזק, אתה לא יודע מי מחזיק אותו, אתה לא יודע מה מצבו. כן, זה כישלון. אני חושב שהעובדה שזה, העובדה שהכישלון מודיעיני, הביא אותנו למצב שבסוף אין ברירה. בסוף אתה נמצא ללא ברירות. אתה, או שאתה נוטש, או שאתה עושה מסע ומתן. מבזק מיוחד בעקבות הודעת דובר צהל על התוצאות הקשות של האירוע הבוקר במחסום סופה. כעת מותר לפרסום ששני חיילי צהל נהרגו, חייל שלישי נחטף. אתמול זה היה 1,509, היום זה 1,500, ומחר זה יהיה עוד יום. לאיזה מציאות אתה נכנס כשקורא לך אליו ראש הממשלה? אני בכלל נמצא באירוע של סיום קורס מפקדים במוסד, יחד עם תמיר, ותמיר אומר לי, ראש הממשלה ביקש שתיקח את התפקיד של האחריות על תיק גלעד שליט. ושאלתי תמיר, הוא החליט או שהוא שואל אותי? אז הוא אומר לי, הוא החליט, אמרתי, הוא החליט, אז נגמר הסיפור, אז אני ולא בסדר. אני מגיע לירושלים, ותוך זמן אצל ביבי במשרד, והוא אומר לי, כאילו, כך פיקוד, פחות או יותר זה הסיפור. השיחה הייתה מאוד מהירה, מאוד קצרה, מאוד תכליתית. לא היה שום ערוץ קיים, היה ערוץ גרמני שהחמאס ביקש שהמתווך הגרמני יעוף, פחות או יותר. יש גם את המשפחה שהיה צריך להיות קשר למשפחה. יש את הציבור שהוא מאוד נוכח. ולוחץ. כן, ולוחץ. הייתה אווירה פסימית, גם בשב"כ, גם בלשכת ראש הממשלה וגם באמ"ן, בכולם. הסיפור כמעט חמש שנים, הפגנות. זה המצב, ובעצם ככה זה, וככה יצאתי לדרך. אנחנו עושים הרבה דברים שאני לא יכול לפרט כאן, ואני מקווה שבמהרה נוכל לראות את גלעד כאן שוב איתנו. ואז בעצם אתה עולה על משהו. מה שהיה, שהתחלתי לחפש ערוצי הידברות, לא היה לי שום קשר, ופנו אליי המון מתנדבים עם הצעות שונות וחלקן משונות לסייע לי. פנו אליי מסוהרים, שטיפלו בסירי חמאס, אמרו, נחמו בחסים טובים איתם, נביא להם מסרים. פנו אליי כל מיני אנשי אקדמיה שנפגשים עם אנשי אקדמיה אסלאמיסטיים, בוא נביא, תשתמש בי. מכל הפניות האלה הייתה פנייה אחת שתפסה אותי יותר, ושם אמרתי, אני רוצה לבדוק אותה, זה של גרשון בסקין. זה ישראלי, ישראלי, לא הכרתי אותו, ישראלי, פעיל שלום הרבה שנים, מחי בירושלים. שאמר לי, תשמע, אתה לא מכיר אותי, אבל אני, יש לי קשר לאחד בשם רזי חמד, שהוא היה מן סגן שר החוץ, זו ההגדרה שלו. של החמאס. של החמאס, ואני בקשר איתו כל יום. אני הייתי מופתע לגמרי, לא חשבתי שישראלים יכולים להיות בקשר עם אנשי חמאס. ואמרתי לו, בוא ניפגש. ישבתי בקפה ברחוב הפלמח בירושלים. והוא אמר לי שרזי חמד יודע על המינוי שלי, והוא מחכה, והם רוצים לעשות משהו, ואמרתי לו, בסדר, אמרנו, בוא נתחיל, בוא נעבוד על סימן חיים. ובעצם אפשר להגיד שבמשך
חודש וחצי, אני מתכתב עם החמאס דרך גרשון, אני שולח הודעות לגרשון שמעביר את זה לחמאס וחוזר אליי. המסע ומתן לשחרור שליט ב-SMS'ים? הוא התחיל ככה, התחיל ככה בהחלט. חודש וחצי אנחנו מסמסים. מסוים החלטתי לעשות מהלך אחר, שאני מבקש מהם שישלחו לנו הצעה איך הם רואים את סיום העסקה. שהם ישלחו, לא אני אשלח להם, והם שלחו פקס. הם שלחו פקס, והפקס היה הצעה, היה הצעה נוראית. ואמרתי לגרשון, תגיד להם שזה בלתי, אם זה מה שהם שולחים, אז אנחנו חוזרים להתחלה. הטלפון הזה, אנחנו מדברים על שנת 2011, אז לא היה סמארטפון. היה טלפון, כמו שאתם רואים, פשוט, נוקיה. וזה טלפון שליווה אותי כל העסקה. ההודעה שאתה הכי זוכר? ההודעה שאני הכי זוכר, זה לא היה דווקא בטלפון, זה היה בפקס. בהודעה היו כמה אבני נגף שליוו את המסע ומתן כל הזמן. אחד מהם הייתה של מה עושים עם 50 האסירים, מה שקרה VIP. והחמאס לא היה מוכן לדבר אף פעם על, מלבד לשחרר אותם. וזה היה קו אדום בכל, בצד שלנו. ובהודעה הם התייחסו לזה, אמרו שמוכנים לוותר 25 מהם, אבל אנחנו נבחר את ה-25 שרוצים לשחרר, ואנחנו נגרש את השאר. שזה היה משמעותי מאוד. פעם ראשונה ראינו שהחמאס ממצמץ, שהחמאס בעצם מוותר על דברים שקודם הוא לא ויתר. אהבנו את הפקס הזה, ונסעתי עם זה לראש הממשלה. ראש הממשלה היה מבסוט מזה, וראיתי שהוא התקשר לדווח לראש הממשלה פרס, אז הוא עדכן אותו בשינוי הזה. הוא גם ביקש לעדכן את ההורים, כלומר, קרה דבר. את ביבי היה שקשה לשכנע? כשההסכם לא עניין של לשכנע. אני זוכר שהיו דילמות, איפה אנחנו שמים דגש, על אסירים שהם סמל או אסירים שהם סכנה. אני אמנתי שצריך ללכת לאסירים לפי הסיכון שלהם. כלומר, מי שמסוכן, אנחנו נחמיר בשחרור. ועל כן ההחלטה לשחרר מחבלים היא החלטה קשה ומורכבת לכל ממשלה. כי מדובר לא רק בהצלת נפשות, מדובר גם בסיכון נפשות, בעידוד חטיפות נוספות. מדינת ישראל מוכנה לשלם מחיר כבד תמורת שחרורו של גלעד שליט. אבל היא איננה יכולה לומר בכל מחיר. הוא ניהל את זה נכון, אני אומר את זה למען הגינות. הוא היה קשוח מאוד בהתחלה, הוא הלך והתמתן, הלך והתמתן, ובסוף הוא הבין שאין דרך אחרת, זולת הדרך של להגיע לעסקה כמה שפחות גרועה שניתן.
שצריך ללכת לגורם תיווך, מישהו שיודע לדבר עם הצד המשוגע במשוואה. כלומר, מישהו יודע לדבר עם החמאס. דיברתי עם ראש המוסד המצרי שיושב בתל אביב, ואני אומר לו שאני רוצה להעביר מסר למודיעין המצרי, ואני רוצה שהם ייקחו את ההובלה. השיחה ממש תכליתית ומיידית, ואומרת שמה, בוא מחר. באנו לקהיר, אז מי שבא איתי, באו איתי שני דברים. באו איתי הנציג של השבק, והיה סגן אלוף מאמן, ראש מחלקת שבויים ונעדרים. הנה שלישייה שלנו נוסעים. והם הביאו במקביל את כל האנשים מהחמאס למצרים. כשאנחנו נוסעים לשם, הם מביאים את כולם. ושם מגיע אחמד ג'אברי, מגיע זמנו, סגנו מרואן איסה, היום הוא מחליף אותו. וככה מתחילות השיחות. ובעצם אנחנו כל שבוע באים, וכל שבוע אנחנו מנסים להתקדם בנושא אחד. המפגשים הם נמצאים בתוך משרד המודיעין המצרי. אנחנו לא נפגשים, אבל אנחנו מרגישים אחד את השני. אין פנים מול פנים. לא, אין. והמצרים עוברים מחדר לחדר. כשהם יוצאים, אני רואה אותם יודעים במדרגות, הם רואים אותי, בוא נניח דברים כאלה, ואנחנו לא נפגשים. וכל פעם הם באים עם הצעה כתובה. כל המסע ומתן התנהל, שיש, מביאים נייר, שכתוב בערבית, ואני מתרגם אותו מערבית לעברית לבחור מאמן, שהוא בעצם רושם את הנקודות. אני בהתחלה, אין לי ספקות אם המודל הזה עובד. במהלך המסע ומתן ראיתי את היתרונות שלו. כלומר, המצרים יכלו, אפשר להשתמש במצרים כמנוף לשכנע יותר מה שאני יכול לשכנע בפגישה. איך אתה מאבחן את אחמד ג'אברי בשלב הזה? זיהיתי שאחמד ג'אברי, המצרים הצליחו לייצר אליו יחסים, איתו יחסים מאוד טובים. הוא עבר מהפך בשיחות האלה. אל-יהודי, אל-לדי ג'אה עלה ארד פלסטין, הוא יהודי קאטל, ומוג'רם, ומוגתסב, ומחתל. هذا اليهودي هو الذي نقاتله احمد جابري وهي ايش بشوط ترخخ بكومي او يشب بكله على فيروت يخصيت لو جدولات אבל هو سمح في البنك وجدل بابو ايش بو منيكوت وبنسى ما شو هم لاجد روش الزروع الزويت يقول لهم اخرات هو روش الزروع شخريت على الدواري الرئيم مول اسرائيل المصريين سمنوا تو كيش مفتاح بسيبور وهم يخصين شيء مو توفين ايتو كما قام شلون ركوتو لكل دوار הוא פתאום גילה עולם אחר. תשמע, הוא רק קולנוע פעם ראשונה בקהיר. הוא לא רק קולנוע לפני כן. הוא מעולם מוטס במטוס. הוא לא איש העולם, הוא איש עזה. איש השכונות בעזה. הוא שטו איתו בספינה בנילוס. הוא התחיל להתלבש בגדים אחרים. ופתאום מתגלה לו עולם. קהיר היא מרשימה. יש את הנילוס בלב קהיר, יש את המסעדות, יש את החיים בלילה. הוא עבר שהוא שינוי. גם המצרים שמו לב, הם מספרים את זה שהוא התחיל לבוא עם טיק כזה של איש עסקים, חולצות מותגיות. זה לא היה ג'אברי לפני כן. הוא התחיל להיות איש דיפלומט, מאיש של מחילות. והוא התחיל להבין שאפשר גם לפתור את הבעיות גם בצורה של מסע ומתן. נפגשתם פנים מול פנים? לא. היינו באותו מקום, אנחנו הרגשנו איתם אחד את השם. וכשאתה חולף על פניו במסדרון? אנחנו לא מדברים. לא מדברים. לא. הסבב האחרון היה מאוד אינטנסיבי ומאוד קשה. וכמו תמיד, במסע ומתן, ככל שמתקדמים לסיום, אז הטונים יותר גבוהים, יש יותר אמוציות. באנו עם בעצם עם הבנות שסגרנו את רוב הנושאים, ואז הסתבר בעצם שכל הנושאים שסגרנו הם נסוגו מהם בצורה זו אחרת. היה משבר נוראי, וראיתי שבעצם כל מה שעבדנו הלך. זו תחושה מזופתת, ואפילו בשלב מסוים אמרנו שאנחנו חוזרים הביתה. אין מה לעשות, והרגשה הייתה שנכשלנו. הלכנו לישון בלילה במלון, ובעצם כל הלילה אנחנו לא נרדמים. האמת היא, גם במלון המצרים באו לפגוש אותנו, וישבנו בפינה במלון. המלון, בגלל המצב הכלכלי הקשה של מצרים, אז כדי לחסוך בחשמל, הם קיבלו חלק גדול מהאור של הלובי המלון המפואר, אלא ששמרו פינה קטנה ושם ישבנו, ועוברים שם על השמות ומנסים לעשות, אבל התחושה הייתה לא טובה, שאנחנו לא מצליחים בעצם להגיע להבנות, וסגרנו שניפגש מחר פעם נוספת. אני וחבריי לא ישנים כמעט. מגיעים לשם, ואנחנו ביום השני מתחילים את המרתון. וזה המרתון של ה-23 שעות. קשות, מתישות, אחרי העיפות של הלילה קודם. נכנסו כמה גנרלים עם צלמים,
עם כל מה שצריך, כאילו לרגע הגדול תחתימו. זה חלק מהצגה, אגב, שאנחנו כאילו במצלמות, וכל זה אנחנו נהיים בולבלים. ואנחנו מסתכלים, אנחנו מסתכלים עם החותמים, ואנחנו בסוף רואים שבעצם יש סעיף שלם שאנחנו הסכמנו לגביו שהם הסירו אותו מההסכם. מה הסעיף אמר? שאנחנו עמדנו על זה ששלוש שנים מהשחרור, הסירי מזרח ירושלמים לא יכולים להיכנס לגדה. הם לא רצו את זה. השבק, יורם היה שם, יורם אמר, ישמע, זה לא יעבור. לא צריכים את זה, ואנחנו מתעקשים. והם, קודם כל, הם קצת היו מופתעים ששמנו לב לזה, בעייפות הגדולה וכל זה, וניסו לדבר לליבי. לקחו אותי הצידה, אמרו, תשמע, אבל יש הסכם חתום, על מה אתה עושה עניין, על השטות הזאת, על הקשקוש הזה? הוא אמר לי, אתה משוגע? תשמע, אני משוגע, לא יעבור. ועם האיכס הזה של הנה הגענו ועכשיו זה נתקע, הם הולכים לחדר השני. ופה אנחנו בעצם כמה שעות יושבים בחדר, בעצבים שאי אפשר לתאר, בעייפות גדולה מאוד, במתח לא קל. תחשבי שיש לנו הסכם חתום, אנחנו מתעקשים על סעיף אחד, ועכשיו יש הפסקה של כמה שעות. איזה מתח. אחרי כמה שעות באמת מורטות עצבים, נכנסים הגנרלים המצריים, ואומרים, הם קיבלו את זה, והנה הסכם חתום. חתמנו ויש לנו הסכם. והרגשנו הקלה גדולה, הם נסוגו מהבקשה הזאת, ואנחנו הורידו את הסעיף הזה. ואז התקשרנו לירושלים להגיד, יש הסכם. שלום לכם וחג שמח. גלעד בדרך הביתה. אחרי יותר מחמש שנים סוכמה עסקה שכל ראשי מערכת הביטחון בישראל מתייצבים מאחוריה. אני מאמין שהגענו להסכם הטוב ביותר שניתן להשיג בעת הזאת. אני חסב לגדול אל-מועלן חתה אל-אן, אנהו סייתים גלעד שלי, סייתים בתסלים גלעד שלי עבר מעבר רפח. אתם רואים כאן את ג'אברי, שהוא מוסר אותו, וג'אברי מבסוט מהעסקה. אם אתה מסתכל עליו טוב, אתה רואה אותו שהוא די מאושר, הוא מאושר לעסקה, זה הישג הכי גדול שלו. הם מבסוטים, המצרים מבסוטים ואנחנו מבסוטים. זו סיטואציה מאוד נדירה, שצדדים שהם במצב של עוינות ואיבה, על אירוע אחד כולם מרוצים. אדוני הנשיא, תודה על הברכות, אבל מבחינתנו משימה לא הושלמה. אני מתכוון לנסוע למצרים בזמן הקרוב, יחד עם הצוות, כדי לתכנן את החזרה שלו, ואז מתח חייגה אמיתית בראייתי. אני עדיין בתוך המבצע, בתוך המשימה. כן, הטלוויזיון המצרי قد عرض لقطات للجند الاسرائيلي بعد ما تحركت حماس وسط היה קושי, איך אנחנו מביאים אותו? כי הסיכום היה שברגע שאני מביא אותו, אנחנו משחררים את האוטובוסים מהסירים, לא דקה אחרי, לא דקה לפני, אלא באותו רגע. הבעיה הייתה שקיבלנו התניה מראש הממשלה ושר הביטחון, שאנחנו מזהים אותו לפי שמחזרים אותו, ומבדים שהוא חי. ואז באנו מהרעיון שאנחנו עושים בעצם, עושים וידאו קונפרנס, ואנחנו מחכים, ויש עיכוב. עכשיו, העיכוב הוא היה באמת עיכוב ארוך, ולא ידעתי למה, הציבור ידע, אני לא ידעתי, הייתי בתוך חמל ולא הייתי עם טלוויזיה. ראינו אותו לטלוויזיה המצרית, זה מה שעיכב. גלעד שליט, you look fine. How are you? ופתאום אנחנו רואים על המסך, אני רואה את תומת גלעד שליט. I'm very exciting. בעברית, אם אתה רוצה, וטוב יהיה לך. לפגוש כל כך הרבה אנשים. התקשרתי למצרים. אז המצרי אמר, אל תדאג, זה הכל בסדר. כאילו, זה בסדר. כאילו, הוא הרגיע אותי. ואז החלטנו לעשות שיחת וידאו כזאת בין שני מקומות, בין רפיח המצרית לבין כרם שלום. מה שאתם רואים פה זה בעצם שעה לפני שלקחנו אותו. לא ידענו מה מצבו. ואני הייתי צריך, שהוא עלה לשיחה, הייתי צריך לעשות איתו שיחה ולעשות את כל התהליך הפורמלי לוודא שזהו. ואז הוא, מכיוון שהוא הופיע בהתחלה עם כובע על הראש, אמרתי לו שהוריד את הכובע כדי לזהות אותו. האמת, הזיהוי שלו היה מיידי שזהו, לא הייתה בעיה. אבל היה צריך לעשות את התהליך הסדור. התחלתי לשאול אותו שאלות פרטיות. אז הוא סיפר מי זה שם של סבא, שם של הסבתא, שם של הדודים, בני דודים שהם גרים פה לידי, הכרת את השמות שלהם. ואז הוא אומר לו, גלעד, אתה יודע שמדינה שלמה מחכה לך. הוא אומר לי, בסדר. ואמרתי לו, טוב, אני בא לקחת אותך. ואז בעצם סיימו את השיחה, נכנסנו לקומנד קאר ונסענו, דהרנו לכיוון שלו. כשאנחנו נוסעים להביא אותו, אנחנו נרפיח, אנחנו פתאום רואים רכב מולנו מגיע,
אני נוסע אולי קילומטר, ואוטו מרצדס מגיע מולי, והם יוצאים מהמכונית, ופונה אליי גנרל נאדר אל-עשר, שהוא היה דמות דומיננטית בסיפור, ואומר לי, בוא כנס לאוטו, ואני נכנס למושב האחורי, עוד גלעד במושב האחורי. ואני יושב, והוא יושב בקצה הימני של המושב האחורי, ואני בקצה השמאלי, ובאמצע שני גנרלים. ואני רואה אותו, והמראה שלו נורא ואיום. האור שלו חלק, רזה מאוד, הוא רעד והתנשם בגבידות. עם שתי ידיים שלי, אני ככה, שמתי ידיים עליו, שאני בעצם רוכן על שני גנרלים שהם באמצע, הם יושבים בשקט, ואני מרגיע אותו, הוא לא מסיר מבט ממני, זה ישראלי ראשון שעורך אחרי 5.5 שנים בשבי, ואני אומר לו, גלעד, עוד מעט תגיע הביתה. כל יום בסדר, אני מרגיע אותו כל הזמן, מרגיע אותו כל הזמן, ומגיעים אחרי זה, מביאים אותו אחר כך בעצם לצד שלנו, מביאים אותו למרפאה. שלום, גלעד. חבר. שמי איציק. אני רופא ראשי של צה"ל. בודקים אותו, ומבינים שמצבו ירוד מבחינה בריאותית, ואני לא רוצה להגיד מעבר לזה, מצבו ירוד מאוד. הוא מתלבש, המכנסיים יורדים עליו, והוא פשוט רזה. רזה מאוד. שום חגורה בעצם לא נותנת לו לאחוז נכון במכנסיים, ואני קושר לו את המכנסיים קשירה כזאת שזה יחזיק לו את המכנסיים. ואנחנו אומרים, בוא נטוס לתל נוף. וצהל, כמו צהל, מכין מסוק, ואנחנו עולים למסוק. היו שם שני רופאים, פסיכולוג, קצין רפואה ראשי, אני, ובצד השני ישבו כל השאר. כל אחד שהיה למסוק על הסיפור, חלקם שבועים לשעבר, חלקם אנשים שמאוד רצו את הקטע הזה, שגלעד בא הביתה שהם איתנו. עכשיו, במסוק יש רעש, יש לדבר. ואז פתאום הוא רוצה להגיד משהו, ואז כמובן יש דריכות, נותנים לו בלוק מכתבים, אז הוא כותב, איזה מסוק זה? ואז כותב לו הפסיכולוג, יסעור, הוא כותב לו ישר. אז הוא כותב, מעולם לא טסתי ביסעור. פתאום במסוק, הוא כותב איזה מסוק, לא תסבי אסור, מאוד אהבנו את זה, ואנחנו טסים. ובשלב מסוים הוא הרגיש לא טוב, תיק איבד את ההכרה. הוא איבד את ההכרה והשכיבו אותו על הרצפה של המסוק, והייתה פה דילמה, מה עושים? הולכים בית חולים, נוחתים. החלטנו שאנחנו קצת פושכים את הטיסה, ומנסים לטפל בו, ובאמת הרופאים עטו עליו, החופשים והכל, וישבו עליו וזה, תחושה קשה. זה לא נעים, זה לא נעים, אבל כשראיתי אותו, אני לא הופתעתי שזה יכול לקרות, כי הוא נראה מאוד ירוד. הם הצליחו להושש אותו, והוא התיישב, והוא חזר לעצמו. תל נוף, מסיר אחד. מסיר אחד. אנחנו 7 דקות לנחיתה, מחזירים את גלעד הביתה. ואז הוא באמת, ראש הממשלה, שאי אפשר להגיד שהוא לא ורבלי, לדבר הוא יודע, אבל ראש הממשלה מאוד התרגש גם, וכדי להסתיר את ההתרגשות הוא חיבק אותו. גלעד, כל הכבוד לך, תהיה חזק, יוצא בגמור. אחר כך הוא התחיל ללכת לכיוון המשפחה. אני חייב להגיד שבשנים שלי ארוכות במוסד, הייתי שותף להמון מבצעים. באמת חלקם מאוד חשובים. ובאמת היו כאלה שהם מאוד מרגשים ונותנים סיפור גדול. אבל להציל חיים זה הכי טוב. אין משהו יותר מזה. זה בעיניי הפסגה של הפסגות. הסבנה הראשונה נפתחת. ואני חושב שבסוף הבחור הזה הצלנו את חייו. עכשיו, אני לא אומר שהסכם קל וויתרנו על אנשים נוראים שהם באמת ראויים להיות בכלא עוד. אבל אני אומר, בסוף, אני מסתכל על זה, שראיתי אותו, הוא היה אדם שבעיניי הוא לא היה שורד עוד כמה חודשים בשבי. וישראל עשתה מעשה יוצא דופן באצילות שלו.
זה אחת השעות היפות של חברה ישראלית, שיגידו כולם אחר כך מה המחירים, אבל מדינה שלמה נרתמה לעזור לחייל חסר פנים של שם. תראי, מכל המשוחררים שגלעד שליט, כן. יש מקרה אחד שאין חולק עליו, שאחד המשוחררים רצח ישראלי. אחר כך. אחר כך. אבל אם מסתכלים על המשוחררים, שחררנו 450 עשר, שזה מספר שנקבע אולי כמה חודשים אחרי שגלעד נפל בשבי. רוב המשוחררים, כולם הגדול לא חזרו לשום טרור. הם בעצם, אפשר להגיד שהם חזרו לחיים נורמליים שלהם. יום, מרת הנוכרה, אנפי ג'ועבדיה מן הלדבר.